דברים לעילוי נשמת דרור ויינברג זצ"ל, שעלה למרומים היום בי"א כסלו בשנת תרס"ג לפני 16 שנה. הקצין הכי גבוה בצה"ל שנהרג באינתיפאדה השנייה, ולא במקרה. זה האדם שנעשה קצין מעולה בצה"ל, אלוף משנה. זה לא היה בגלל איזה כישרון מולד. הוא היה ילד רגיל, למד בבית ספר רגיל, היה מדריך בני עקיבא רגיל, הגיע לצבא, החליט שהוא רוצה להיות קצין ולחנך את עם ישראל. אמנם צבא אינו מיועד לחנך, אלא להילחם נגד האויבים, אבל זה בעצמו מחנך. מה היה הסוד שלו, שהוא טיפס בצבא ממדרגה למדרגה ומדרגה לדרגה ומתפקיד לתפקיד, והפליא את המפקדים שלו, שלא האמינו שהוא יצליח? דבר אחד, הרוח. איש אנשי רוח בו. מה שהוא החליט, הוא עשה. התעקש ומשך עד שהצליח. לא יותר מזה. בחירה חופשית. יש לאדם בחירה חופשית, ומה שהוא רוצה, הוא עושה. הוא היה רציני ואמיתי, ולא הצגות, ולא חוויות, ולא חיצוניות, אלא מאמץ. הוא היה אומר, קשה זה תמיד טוב. זה מוציא כוחות. היה נתקע בקשיים, היה אומר, נתקעת בקשיים, משוך קדימה. זה סוד האישיות שלו. הוא היה מח"ט בחברון, המקום הכי קשה בארץ, והפך את זה למקום הכי שקט בארץ. קטן קומה, אבל בעל שיעור קומה גדול. בעמלו. הכל תוצאה של עמל. צה"ל זה מקום כזה, שאדם נשפט על פי העמל. זה לא משנה אם אתה עשיר או עני או אבא באוניברסיטה או אבא מתקן צמיגים או אשכנזי או ספרדי או תימני או אתיופי או דתי או חילוני או חרדי
או ציוני, או שמאלני, או ימני, זה לא משנה. אם אתה משקיע ומתאפם עץ, אתה מטפס ועולה. זה לא ככה בכל העולם. באמריקה, מי ששייך לאצולה, שם יש אצולה. לא אצולה כמו באירופה, הרוזן, המרכיז, אצולה של השירים. מי ששייך לאצולה, לומד בבית ספר לקצינים, ווסט פוינט, תמיד, לבוש בגדים נקיים, לא שכב בבוץ במערבים, הוא כזה חשוב. כמו באירופה, האצולה הייתה מקבלת את הקצונה. אצלנו זה לא ככה. אתה חייל קטן, תוראי, ואתה הולך ומטפס ומטפס. פעם היה אחד, הוא רצה לעשות קורס קצינים, הוא לא היה מוכשר, דחו אותו. התעקש פעם שנייה, קורס קצינים, דחו אותו. התעקש פעם שלישית, קורס קצינים, קיבלו אותו. התעקש, התעקש, בסוף נעשה רמטכ"ל. מופז. ככה בנוי הצבא שלנו. זה דומה ללימוד תורה. לימוד תורה אין הבדל אם אתה IQ גבוה, IQ נמוך. כל הרשימה, עשיר, עני, אלא אם אתה משקיע. פעם תלמיד רצה להירשם בישיבת מרכז הרב, אמר המזכיר רב שמעון לרב סיודה, הוא הבן של זה, הוא הנכד של זה, אמר רב סיודה, בסדר, בסדר, אבל מי הוא? מה, בגלל שהוא הבן של? בן של קדושים, בן שק, לא. זה תלוי במאמץ. גם בתורה, גם בצבא. שלושה דברים צריכים חיזוק. צבא, יהושע בן נון. חזק ואמץ בצבא, חזק ואמץ בתורה. חזק ואמץ ביישוב הארץ, גם יישוב הארץ. איך הפכנו? אדמת טרשים לגן השם. מאמץ. זה תלוי בזה, זה הכל. חזק ואמץ. אז הוא היה, דרור ויינברג ז"ל, אדם. חזק ואמץ, התאמץ, לכן הוא עלה וטיפס. ברור, האופנה זה להיות עצלן. קשה לי, אני לא מתחבר, אבל ככה אי אפשר לבנות צבא, ככה אי אפשר ללמוד תורה, ככה אי אפשר לבנות מדינה. אלא חזק ואמץ. ולכן, כאשר היה פיגוע בחברון, הוא היה בחדר, לא יודע, הפיקוד של החטיבה, זה נודע לו, הוא רץ, ראשון. הסתער ראשון ונהרג. הוא היה יכול לשלוח אחרים. הוא אלוף משנה, הוא עסוק. לא, רץ ראשון. הקצין בארץ הוא רץ ראשון. לא בכל הארצות זה ככה. יש בסיסים,
בסיסים בצהל, כתוב גדעון, ממני תראו וכן תעשו. עיקר השפעתו על אדם זה לא מה שמדברים. לדבר זה זול. זה מה שעושים. הוא לא ידע לדבר, דרור ויינברג. היה צריך לעשות נאום דקה, היה קורא מהנייר. אז מה? אבל הוא עשה. מלחמת יום הכיפורים, אני זוכר. בלילה הראשון, השני, השלישי, לא זוכר, הייתי באוהל. אחד היה לו רדיו, חדשות. נהרגו אלה, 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 רשימות, רשימות. נהרג, אלוף מנדל, אלוף נהרג. אמרתי לו, הם משוגעים. לספר נהרגים, זה שובר את המורל. אמר לי, אתה חי על הירח. אתה לא יודע מה אנשים רעים מדברים בארץ. שמלחמת יום הכיפורים היא מלחמת החיילים. ושלחו את החיילים להרג. לכן מודיעים לך ברדיו. כמה מאות קצינים נהרגו. לא ידעתי. הקצין, הוא רץ ראשון אצלנו. אז הרבה פעמים. אז הוא נהרג. דרור ויינברג, הוא היה, כשהוא גמר פום, בספר פיקוד ומטה, היה צריך לעשות עבודה. הוא עשה עבודה על דוד המלך. זה עבודת העבודות. דוד המלך, הלוחם הכי גדול מכל ההיסטוריה של עם ישראל. באומץ שאי אפשר לתאר. גוליית, ולפני גוליית, הרג את הדוב ואת האריה. חז"ל אומרים, היה יותר מדוב אחד, יותר מאריה אחד. הרג את גוליית. ותמיד לחם והלך ראשון. בסוף, ישבי בנוב, אחיו של גוליית, כמעט הרג אותו. אמרו לו האלופים, אתה לא יוצא יותר לצבא. אתה על הכוונת. כל האויב מרוכז רק להרוג אותך. ואם אתה תיהרג, יכבה נר ישראל. אתה יושב בחמל בשקט ואנחנו נלחם. אין ברירה. לא, אין ברירה, אין ברירה. תמיד הוא יצא ראשון, דוד המלך. הוא היה אמיץ, ובזמנו היו הרבה אמיצים. לא היה אחיד אמיץ. אבנר בן נר, יואב בן צרויה, שחדר לתוך ירושלים על ידי קטפולטה. זאת אומרת, לקחו עץ, הורידו אותו, כופפו את העץ, הוא עמד בקצה, עזבו, נפל בתוך ירושלים. דוד, הוא טיפס על החומה. מי שיקה את הצינור, אתן לו זה וזה וזה. טיפסו על החומות, היו גיבורים. והוא היה גיבור שבגיבורים. ויחד עם זה, דוד המלך היה אדם עדין. עדינו העצני. אחד מגיבורי דוד, קראו לו עדינו העצני. חז"ל אומרים, הוא בעצמו היה עדינו העצני. היה יוצא לקרב, קשה כעץ. פעם הרג 800 אויב, ואמר, חבל, לא הרגתי עוד 200. שיעשה חשבון עגול. אבל כשהיה בבית, היה עדין, ענב, ענב כמו תולעת. אנוכי תולעת ולא איש, חרפת אדם ובזוים. אני חרפת המין האנושי ואני הביזיון של עם ישראל. ככה הוא הרגיש. עדין.
עוזר לכל אחד. באה אישה חכמה מתקוע, תראה הבן שלי וזה וזה, טוב, אבל, טוב, אבל, מקשיב בסבלנות. לא אומר לה, תלכי לסגן עוזר מחליף וזה לשם. היא במצוקה, עוזר. בסוף זה היה תרגיל של יואב בן צרויה, אבל זה לא משנה. סבלנות. דוד המלך, אהבה. כתולת. ספר תהילים. מלא ענווה, מלא עדינות. היה בבית דוד. היה מה שנקרא בעברית מדוברת חנון, היה חנון, אבל בקרב, הוא היה קשה, וגם הוא היה לוחם, אמיץ, לא פחד, רץ לתוך האש ראשון תמיד, אבל בבית היה בעל חמוד, היה בעל חמוד לאשתו, היה מגיע הביתה, מוריד את המדים, הילדים היו מתנפלים עליו, מפילים אותו, איזה כזה כדור אנשים ולא יודע כבר מי נגד מי. מדהים. גם בצבא. היה עובדת סוציאלית של החיילים. אתה צריך משהו. מדבר, עוזר, מחייך, וכולו. עם לב טוב. זה אותו בן אדם. שתוך שנייה לא יכול להשתנות. קשה קרץ, שנייה אחת. מחייך, אוהב, וכו' וכו'. רק בצה"ל יש דברים כאלה. בצבאות אחרים, החיילים, הקרביים, הם פירי אדם, הם פירי אדם. המרינס זה פירי אדם, וככה כולם. פה חייל קרבי, קצין קרבי, יחידה מובחרת. אני שומע ברדיו, הוא עשה זה, הוא נפה, הוא נכנס לתוך הבית, ומחרת הוא תלמיד בישיבה, הוא בא לישיבה. הולך, שואל את הרם שלו איזו שאלה. אמר, לא, אתה לא מבין. אני לא מבין. הוא הופך לאיזה סמרטוט. חנון, מה שאמרנו. לא מבין. זה אותו בן אדם. ושם הוא גיבור, הוא חזק. ובואו איזה עדין, ולומד תורה, וכן הלאה. זה רק אצלנו. יש דבר כזה. אברהם אבינו הלך עם 318 חיילים וכבש 4 מלכים. חוזר הביתה. אולי אתה שלל? לא, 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 זה לא יפה. תראה, לקחתי בטעות שרוך נעל, לא שלי, כך בחזרה. בכל צבאות העולם. וזה לוקחים. הרוסים נכנסו לצ'כוסלובקיה. כל חייל חזר עם ארגז שלל. כל קצין עם קרון רכבת שלל. ואברהם אבינו בטעות, הוא לקח שרוך נעל. אחד פעם במלחמת לבנון מטלפן אליי. איך הוא טלפן? אני לא יודע, אסור לטלפן. הוא אומר, תראה, נכנסנו לבית של ערבי, כן. אפשר להשתמש בטלפון שלו, כן, אבל מותר להשתמש בטלפון. אתה בטוח? אני בטוח שאתה. מחרת, השארתי כסף, כי השתמשתי בטלפון. איפה תמצא אנשים כאלה? איפה? הקדוש ברוך הוא חיפש. לא מצא. לא מצא. לכן, אכן זה מדויק מה שהוא עשה עבודה על דוד, לא יודע מה הוא כתב עליו, לא יודע, לא קראתי, אבל זה הוא גם היה, לא רק הוא, הרבה, היה גם תלמיד בישיבת מרכז הרב, דוד רזיאל,
גם קראו לו דוד. אחר כך היה מפקד האצ"ל. אבל הוא למד בישיבה. עדין נפש. לומד תורה, בשקט, בענווה. היה רק הבדל אחד בינו ובין כולם. לבוש חקי. כולם, חליפות שחורות, כובעים שחורים, הוא לבוש חקי. בהתחלה הוא למד בישיבת חברון. בחברון, בזמן אלול. ראה זה לא בשבילו. אז הוא עבר למרכז הרב. לפני זה הוא למד בבית ספר תחכמוני. זה כמו ישיבה תיכונית, משהו כזה. היה צריך לעשות עבודה על, משה, על הפסל של מיכאל אנג'לו, של משה רבינו. רואים, זה יושב כזה עם שרירים, וואו, רגליים, וואו. ופה, כי כתוב קרן, אור פניו, קרן. אז יש לו קרניים, אז לא יכול לעשות לו קרניים, עשה לו בליטות. טוב, עבודה. אז הוא כותב בעבודה. משה רבינו לא היה כזה. הוא היה עדין, הוא היה קדוש, הוא היה טהור. מה זה כל השרירים האלה? בסוף הוא אומר, לא, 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 לא. גם היה עדין, וגם היו לו שרירים, וגם הוא היה חזק. הוא צודק. הרים את הלוחות. הלוחות היו שוקלים כמה מאות קילו. הקים את המשכן, הרים את הקרשים. הניף את הלוויים, את הלוויים. הרים. הרים 22 אלף לוויים. תרים 22 אלף אנשים. תרים 22, נראה אותך. אחר כך, אם יותר, לא צריך לקרוא לקופת חולים. זה אותו משה רבינו. שהוא היה גיבור, עם שרירים אדירים. והיה ענה וצנוע, ונחנו מה, וכולו. אז הוא היה כזה, עדין נפש, ומידות טובות, וכולו וכולו. דוגמה, אז הוא מת, הוא נהרג, זה היכה בהלם את כולם. נכון, הוא נעלם, אבל רוחו נשארה. זה הרבנית, שכחתי שמה, כתבה ספר עליו, הרבנית רונית לוינשטיין ז"ל, כתבה ספר עליו. לא, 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 לא קראתי. מה? איך? הוקראתם דרור, ככה נקרא ספר. לא, לא קראתי. גם לא הכרתי אותו קרוב. שמעתי דברים עליו, לא, לא הכרתי, לא, לא פגשתי וכו' וכו'. דיברתי איתו פעמיים, שלוש, ולא. לא, לא, לא משהו מיוחד. תלמיד של רבי יהודה וולנסקי וכו'. וכן, מי רצה לשאול? אם הקצין הוא לא הולך ראשון, כל המדינה הזאת לא שווה. ככה אומרים הילדים, שווה. כל המדינה הזאת לא שווה. זה הפילוסוף קאנט. האם מותר להרוג תינוק אחד כדי להציל מיליון אנשים? לא. אבל מיליון אנשים. אם אתה הורג תינוק אחד להציל מיליון אנשים, כל המין האנושי לא שווה כלום. אין לו כבר זכות קיום. אז צבא, שהקצין לא הולך קדימה, אין לו זכות קיום. מה נעשה? אז לפעמים הקצין לא הולך קדימה, כי הוא לא יודע. אז הוא לא יודע. כמו מה שהיה עכשיו בעזה, נכון? שנהרג קצין ונפצע קצין. למה אלוף הפיקוד לא הלך? הוא לא ידע. בצה"ל לא כולם יודעים מה שכולם יודעים כולם.
זה מבוזר. הרמטכ"ל ידע. וכן הלאה. שר הביטחון ידע. זה היה מבצע סודי. המבצע הצליח. הביאו חומר מודיעיני בעל חשיבות עצומה. אבל הוא נהרג. אגב, המפקד שנהרג, סגן אלוף, כשגילו אותם, הוא יצא מן הרכב, חשף את עצמו לאש כדי שירו עליו, ואז באותו הזמן האחרים הספיקו להתארגן. הוא ידע שחסלו אותו. גם במלחמת סיני היה חייל אחד במיתלה, ידעו שיש מערב, לא ידעו איפה. לקח ג'יפ, נסע, קראו לו תוכור, אני חושב. מה? בן דרור. אחר כך הוא עברת מבן דרור למזרחי. מעניין. הוא נסע, ירו מכל הכיוונים, ירו מהמערב, ידעו איפה המערב, חיסו את המערב. תוראי. היה תוראי. אז לפעמים אדם שוכב על הגדר. אז אם הקצין, הוא לא הולך קדימה, הסבא לא שווה. אמר הרב רונסקי, אתה חושב שכהן משוח מלחמה נותן שיעור, ואחר כך חוזר למשרד המחומם שלו? לא, הוא יוצא עם החיילים להילחם. הוא יצא, תמיד, כשהיה רב ראשי לצה"ל, להילחם. הוא צודק. איך אתה יודע? יש לך הוכחות שכהן משוח? יש הוכחה. כהן, יש דיון בירושלמי. אם כהן משוח מלחמה, מותר באשת יפת תואר. אם כן, הוא עמוק בתוך קווי האויב. אחרת זה לא, כל הצבא הזה לא שווה. מלך ירדן, מלחמת השחרור אני חושב, יצא עם הסוס שלו הלבן, והחרב קדימה. יצאו אחריו, אחרי הסיבוב וסיבוב, חזר למשרד המחומם. ככה לוחמים. כן, מי רצה לשאול? זה לא מטשטש את המעמד של הרב הצבאי, הופך אותו לאיזה מין אוגדונר. הוא לא אוגדונר. הוא רב צבאי, אבל הוא רב צבאי בתוך האנשים, בתוך עמי אני יושבת, ולא מרחוק שולח אס-אמסים. מה זה? אף על פי שאחד אמר לי שאפשר לקיים מצוות שימוש חכמים באס-אמס בתנאי שאתה או מרוקאי או ליטאי, סימוס תלמידי חכמים. זה בסדר, סימוס. אבל... מה? גדול סימוסה מלימודה. אם כן, זה לא ככה. עשרה, כתוב עשרה צדיקים בתוך העיר, בתוך העיר. לא מרחוק. מה? מה? בא? עשרה בטלנים. לא עוסקים עם כולם. הרב הוא לכאורה אמור להיות אדם שהוא מאמנם. הוא לא עוסק עם החיילים בתוך כל העניינים. עשרה בטלנים, אני חושב בשו"ת הרמב״ם, הם לא בטלנים. הם עובדים קשה. אבל כשצריך מניין, מפסיקים ובאים לעשות מניין. אחר כך חוזרים לעבוד. זה לא שהם יושבים ולא עושים כלום, נראה איזה שוט הרמב״ם. לא כאלה בטלנים. טוב, בקיצור, זה לא, לא מנהיג רוחני, זה לא מרחוק. אגב, הציבור המכונה לאומי דתי, הוא מאוד מעריך את הרבנים שלו. הרבה יותר מהחרדים מעריכים את הרבנים שלהם, ואפילו החסידים. כי הרבנים שלהם יושבים איתם יחד, גרים בהתנחלויות, חוטפים אבנים, חוטפים כדורים, הם נמצאים איתם, ולא באשת שן. פעם סיפר לי אחד רב,
זה מחנך, עושה הרבה דברים בחינוך. הייתי במילואים, באו שלושה חבדניקים, חילקו יש, רקדו, שמחו, וכולו, עשו אווירה טובה של קדושה, וזהו. הוא אומר, שכבתי במערב, ואמרתי, למה הם עושים את זה ואנחנו לא מסוגלים לעשות את זה? למה אני לא עושה את זה? אני מארגן כל כך הרבה דברים. אכל את עצמו. פתאום הוא מרגיש נגיעה בכתף. זה ששוכב לידו אתאיסט. הוא אומר לו, תראה, הם באו והם עשו שמח. אבל הם הלכו הביתה, ואתה איתנו במערב. כאילו הוא ניחש מה מציק לו. טוב. עד כאן.